מאז ילדותי, הדלת הייתה ותמיד תהיה עבורי מקור הצלילים המפחידים ביותר. הדלת שנפתחת בפתאומיות, צליל המפתח בדלת. זה סימל תמיד את סוף החיים האמיתיים, את סוף השמחה, את סוף הנשימה. הגיע הזמן לשים את המסכה. ואם תתמהמהי ותשימי אותה עקום, יחשפו אותך, יגלו עלייך, יענישו אותך. הדלת נפתחת, ואת פונה לאמא שלך בחיוך של ילדה צייתנית. עין ימינה מביטה במחשב. האם הספקת לכבות אותו? הספקת. את נושפת. הטורפת עוברת על ידך. ההצגה נמשכת.